ג'אנה, אה. את יודעת שבתקופה האחרונה אני כל כך, אני בחרדות, אני ראית כמה ש... לא, גם אני, ככה אני קופצת, כל הזקה, אני איך אני ניבלת? אני לגמרי, אני מה זה ניבלת, ואני רואה שאת, מה זה, תמיד מה זה, את מה זה רגועה, וזה מרגיע אותי, ואני רוצה לדעת, ושתתני גם איזה מסר לעם שלנו, איך את מרגיעה את עצמך כשאת בממד? קודם כל, אני שואלת את עצמי, למי יש עוד את צהל? למי עוד את שיש את צהל? כי צהל הוא הצבא הכי חזק בעולם. לאף אחד אין את צהל. רק לנו יש את צהל. לרוסים יש את צהל? לא. לאמריקאים יש את צהל? לא. לא. לסינים יש את צהל? לא. לא, לא. צרפתים אין את צהל, האיראנים אין את צהל, הפקיסטנים אין את צהל. לאיטלקים? לא, אין את צהל. הברזילאים אין את צהל. למקסיקו? לא, בדיוק, אמא שלי. לצרפתים אין את צהל. לגרמנים עם שמם? חס וחלילה, תפו, אין את צהל. לפולנים? לא, בדיוק, רק לנו יש את צהל. ולמצרים? לא, אז יש את צהל, רק פתאום. לערבים חס וחלילה אין את צהל. לאף אחד אין את צהל, רק לנו יש את צהל. בצהל הוא באמת הצבא הכי חזק. את יודעת מי עוד יש לו את צהל? נו. אלוהים.